טוב, התחלת לדבר על על הדירות, על מחירי הדירות, כל העלייה. אני באופן אישי נשואה עם ילדה, רוצה לדעת מה בעצם המצע שלך, איך אתה בעצם הולך באמת, מה אתם מציעים, אבל פרקטי, לא לדבר איתי... מצוין. ובאמת, כי באמת, אני, ואני פתוחה לכל הדעות, הייתי ימין, ימין קיצוני, וזה עכשיו לא מעניין, פחות מעניין אותי יהודה ושומרון, מעניין אותי יותר אני לדעת... אני מסכים איתך. איפה אני הולכת לגור? אוקיי, קודם כל, אל תהיה ימין קיצוני, תהיה מרכז כמונו. דבר שני... לא, לא, זה מאוד מאוד חשוב. המשימה הבוערת ביותר היא להוריד את המחירים במדינת ישראל של מוצרים ושל דירות. איך עושים את זה? איך עושים את זה ולמה זה לא קרה עד עכשיו? קודם כל יש הרבה מרכיבים, אין איזה פתרון קסם אחד, אני אגע באחד המרכיבים המשמעותיים במוצרים ואחר כך במחירי דיור. אנחנו כולנו בלי לדעת משלמים מס נמלים מאוד מאוד יקר. נמל אשדוד למשל, היום פורסם לפני כמה שעות, מה מסכורת של נתב, יודעים, זה אחד שמנתב את הספינות, באמת עבודה חשובה, אבל סדר גודל של 80,000 שקלים. מי היה הולך להיות נתב ב-80,000 שקלים? זהו? בואנה, אתם פריירים. לא, אני שאלתי, אתה מי רוצה לשאול את נפתלי בנית שאלות, כנראה. אוקיי, אז רגע, אני אענה לך. נכון, עכשיו מה קורה? הנמל הזה הוא מונופול, הוא מונופול, תקשיבו חברים, בגלל אי היעילות של הנמל, ספינות עומדות בים די הרבה זמן, העלויות המוגברות מועמסות על המוצרים, כולל הפלאפון הזה של הטילה, וגם המשכורות המאוד גבוהות מועמסות על הפלאפון של הטילה, ולכן כולנו משלמים עשרות אחוזים יותר מדי, סתם, שזה הולך לאיבוד. עכשיו, מה שצריך לייצר זה תחרות. כמו שהיה בסלולר, הכניסו מפעיל רביעי, ואני הפסקתי לשלם 700 שקלים ומשלם 150 שקלים עכשיו. וגם ככה אני קצת פרייר. אפשר לעבור ל-50, אבל זה באינטרנט או משהו. ומה שצריך זה לייצר תחרות. אבל מה יקרה לי אם מחר אני אנסה לייצר תחרות? אני אסר נניח ואני אנסה לייצר תחרות בנמלים. מה יקרה לי? נכון, יהיו שני דברים, נמל, ועד עובדי נמל אשדוד שדואג למשכורות המאוד גבוהות ולא רוצה תחרות כי המשכורות ירדו, הוא יעשה שני דברים, הוא יזכור איזה יועץ אסטרטגי אגרסיבי וישקיע 20 מיליון שקלים בקמפיין על הראש שלי ויגיד בנט הורס את הכלכלה או משהו כזה על המון המון אוטובוסים ויהיה לי נורא לא נעים, אז מה אני צריך את זה? ובית, הוא יתחיל לשבות. הוא ישבות, ואף אחד לא מוכן להתמודד עם זה. עכשיו, מה צריך לעשות במודל? יש מודל חדש שאני חושב שצריך להתחיל לעבוד ביחס ציבור ומשרת ציבור, כלומר אני צריך לדבר איתכם. ובמודל החדש אני אדבר איתכם, בדיוק את השיחה שניהלתי עכשיו, ואני אגיד, רבותיי, הבנתם את הבעיה, אין תחרות, לכן כולנו נתחנים ב-30% מחיר גבוה מדי. אני רוצה לייצר תחרות בנמלים, אבל הם יקראו לי את הצורה. אתם תהיו איתי אם הם ישבטו, או שאתם תגידו, תפסיק את השביטה. אתם תהיו, אני שואל אתכם, אתם תהיו איתי? וכשיעשו עליי את הקמפיין שאני נורא נורא רשע, אתם תהיו איתי? אז נלך על זה. אתה הולך לשאלת את המצחיקה, כאילו, זה כמו שתגיד לי, אני אהיה איתך ברגע שתורידי את המס על רכב, בעוד רכב מתנה למדינה. לא, פה אין מתנה. אתה הולך למשכורת של המנווט ספינות. למה שלא תלך? לא, אז לא הבנת. הבעיה זה לא המשכורת של אותו נווט או אותו מלגזן. הבעיה היא חוסר היעילות. הרי תראו בדיוק קרה את אותו דבר בסלולר. אני מסביר לך איך תשלמי פחות. לא הבנת? את תשלמי 30-40% פחות במוצרים אם נייצר תחרות בבנקים שהיום קוראים אותנו ובנמלים וברשתות השיווק ובכל המקומות נייצר תחרות כמו אבל שקרה. אבל מה זה קשור לכל הבניינים של גינדי? את גינדי לא מביאים בספינה. דיברתי על מוצרים. עכשיו לגבי דירות. עכשיו לגבי דירות. שני החברים. עכשיו לגבי דירות. יש במדינת ישראל... חבר'ה, תפסיקו להיות פתטיים, גינדי וכל אלו, זה החברים הראשיים של ביבי, אז לפני שנייה. כל ה... אני לא יודע מזה. בואו, אם את רוצה לשאול... אוקיי, נפתלי, ממש תסיים את התשובה. מה עושים לגבי הורדת מחירי הדיור? גם פה יש מונופול שנקרא מנהל מקרקעי ישראל.
93.5% מקרקעות מדינת ישראל הם במונופול. דמיינו שאני אקח 93.5% מהכמח במדינת ישראל ואני אנעל, מה יקרה למחירי הלחם? יאמירו, יזנקו. זה המצב בקרקעות. אז מה צריך לעשות? צריך לשחרר, אבל פוחדים בגלל הבנקים, אם תרצו נרחיב. צריך לייצר עוד מכרזים לפי מחיר למשתכן. צריך להביא עוד עובדים זרים, וזה לא פופולרי, אבל יש מחסור בידיים עובדות. עוד עובדים זרים להכניס צריך... אותם. אז למה אתה מגרש את האפריקנים? אני מדבר על מסתננים בלתי חוקיים, זה לא אותו דבר. אוקיי. אתה חייב לבדל. לא, אני מבדל. אוקיי, עוד... אז, כן, אז כן. עוד, עוד שתי שאלות אחרונות. וכן, שנייה, אגב, לפי העמוד הלא רשמי שלך בפייסבוק, עכשיו כתוב שנפתלי רוצה לפרק את הוועדים, הוועדים מתפרקים. ברצון חופשי. כן, כן, את.